היום אני עצבנית, ממש עצבנית. נו, תשאלו למה? אני אגיד לכם למה. כי אומרים שיום אהבה יש פעם בשנה. ומה זה חרטה? זה לא נכון. יש גם את הוולנטיין וגם ט"ו באב. כמה אהבה וקיץ' אפשר לראות? פוצ'י מוצ'י פוצ'י פוצ'י. ומה, זה יום אהבה. והכל אדום וורוד. והיא פותחת ומקבלת דובי. כמה נחמד, כמה חמוד. לוי, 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 לוי. די, נמאס. מה, בכוח לזרום מלח על הפצעים? ובגלל שאני כל כך עצבנית היום, החלטתי לעשות לכם קינוח זוגי ליום אהבה. שכבות של כדורי שוקולד וקרמים ללא ג'לטין הכי קל בעולם. הסרטון הזה נעשה בשיתוף פעולה עם מיימונס ואני הולכת להשתמש בתערובת להכנת כדורי שוקולד שאני אוהבת כל כך. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נכין את כדורי השוקולד כמו שכתוב בגב האריזה. אני מוסיפה 4 כפות שמן וחצי כוס מים. מערבבים עד לקבלת עיסה דביקה ונוחה לגלגול. אני לוקחת חצי מהתערובת ומרדדת על גבי נייר אפייה. אני משתמשת בקורצן לב וקורצת לבבות. משאריות התערובת אני מגלגלת כדורים. להכנת הקרם מערבלים בקערת המיקסר 125 גרם גבינת מסקרפונה, שזה חצי קופסה, עד שהיא מתרככת. מוסיפים 500 מיל שמנת מתוקה וחבילת פודינג בטעם וניל צרפתי. מקציפים עד לקבלת קרם יציב, אבל לא מאוד יציב, שימו לב למרקם. נעבור לציפוי, בקערה אני שמה 250 גרם שוקולד מריר, ו-250 מיל שמנת מתוקה. ממיסים במיקרו כדקה וחצי ומערבבים לאיחוד לקבלת גנש מבריק. נעבור להרכבה. אני משתמשת בצנצנת חד פעמית בקוטר 20 ומניחה בתחתית את חצי מהתערובת של כדורי השוקולד ששמנו בצד. לוקחים את הלבבות ומדביקים בדפנות הצנצנת. אם זה לא נדבק אפשר להיעזר במעט מים. מצמידים לצנצנת גם פרוסות דקות של תותים. מעבירים את הקרם לשקית זילוף וגוזרים פתח רחב. מזלפים בצורה סיבובית. הכנתי שוב את אותו הקרם, רק שהפעם שמתי פודינג שוקולד וזילפתי מעל קרם הווניל. מיישרים בעזרת פלטה או כף ושופכים מעל את הגנש. מיישרים גם אותו. לקישוט מעל אני מזלפת קצפת, המתכון המלא נמצא בתיבת המידע. מניחה כדורי שוקולד משאריות התערובת ומקשטת בסוכריות לבבות. וטדאם! קינוח מושחת וקיצ'י ליום אהבה ולכל ימות השנה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים ותרשמו לי בתגובות למי הייתם מכינים את הקינוח האהבה הקיצ'י והמושלם הזה. תודה רבה שצפיתם ונעבור למבחן הטעימה.